כמעט 70% הלכות, אזור באר שבע עם 42, בקלגל 47, מודיעין עם 39, צפת יחסית, יחסית היא חייבת לקרירה 38 מעלות. כל זה, אתה אם תפיס את הלכויות, ככה בתחושה שלנו בתל אביב, אנחנו נרגיש לך כמו 42 מעלות. שאלוהים יעזור לנו, מה שאתה. מה אפשר לברוח איזה מקום בארץ שהוא יחסית כנת? לים. גם לא נוכח של הים, אגב, הטמפרטורות הם 30 מעלות, דיברתם על מדוזות, אז מדוז, צפת יחסית, באופן יחסית, צפת אנחנו דורים 38 מעלות, בתחושה ירגישה שם 37 מעלות, וזה בזכות הלחות שקצת מורדיעה את העצב, ביחס לתל אביב הרבה יותר טוב. למה, איפה יש לערבים הנעימים? אצל מי יש בערב רוח נעימה שאפשר לנשום קצת מהישראל? למה? אצלנו, אנחנו נחפש מקום, לא, אין לנו מה חמור. תגיד, מתי זה נגמר? מתי אנחנו חושבים שנגמר הסיום הזה? תשמע, הירידה תוגש ביום חמישי, אבל הקלה משמעותית, אז תרגישו רק ביום שבת, נחזור ככה לטמפרטורות רגילות לעונה, אל תצפו ימים ליום קר, אבל נחזור לקיץ רגיל ושגרתי. אוקיי, נעמה, תודה רבה. בוקר נפלא, ביי ביי. ועכשיו אנחנו נענה מדוזות. שלום, בוא תציג את כל מה שנמצא את המדוזות האנשים שלי. אוקיי, אז יש לנו קודם כל את דוקטור דור אנג'ב, שהוא אקולוג ימי, והוא זה שבעצם מתעסק איתם. יש לנו את מטה שמעוני, שהוא מנהל של חברה שממציאה תכשירים להתמודד איתם. אגב, כמה עבר התכשיר הזה שאנחנו נבדוק אותו עוד מיד? הוא כבר נמכר בעולם משנת 2000, אבל בארץ הוא לא נמכר בצורה מסודרת, לכן לא עושים אותו. מה שאתה נמכר? אני רוצה מחר לדבר. יש תכשירים כאלה? כן, יש מספר חנויות מתמחות שמוכרות את המוצרים האלה, זה עדיין לא מגיע לסופר פארמים וכאלה, בצורה... אבל תכיר את צייד המדוזות, העברי הראשון, הנועז... מה זאת אומרת צייד המדוזות? ולמה? בעיקרון אני יותר מתעסק בצילום של מדוזות, ומסות אותם מתחת למים, איך שהם מפמפמים מתחת למים. יש לך מצלמה מיוחדת שאתה יודעת? זה מה שאני... אבל אני מטריה, אתה רואה אותם מתקרבות, אתה מטריה בפני המתרחצים נזרר. כן, אם יש איזה מתרחץ שמתקרב ולא שם דבר אליה, אז אני בטח עד מהיר לו, שלא... אוקיי. ויש שני אתרים בישראל, נכון? שהם מבחינים מדוזות, אתה קשור לאחד מהם? כן, יש אתר אחד שבאוניברסיטת חיפה, אתר שלנו שהוא מדוזות COIL. מדוזות COIL, כן. שם מקורי, כן. ויש עוד אתר של בל הגליל, במכון ל... אוקיי, והאתרים האלה מה, הם מדווחים לנו? כמה מדוזות יש בזמן מסוים בחוף מסוים? אנחנו מקבלים דיווחים מאנשים כמו הצוללים, השחיינים וכדומה, או מי שמטייל על החוף, והם מכניסים את הדיווחים בעצמם לאתר, ואנחנו, יש לנו מפה שלוקחת את הדיווחים וממפה. הקיץ הזה, יחסית לקיץ שעבר, הוא קיץ רגיל? דומה, קיץ רגיל, כן. אוקיי, מתי נגמר הגל הזה, מה שאתם מדוזות, שתוקל בידיך, זה נגמר מהלקראת החגים או עוד קודם קצת? אי אפשר לדעת. זה יכול להיגמר פתאום. מה קרה בקיץ שעבר? בקיץ שעבר היה לנו מכה רצינית ביוני, אתה זוכר? חברת חשמל חשו מצוקה רצינית עם המים וכדומה. הגל נעלם לקראת אוגוסט שנה שעברה, ולא היה עד השנה עד לפיוס משהו. כלומר, הם לא נקום מוקדם. אז הם היו קצת מוקדמים, אם נקרא זה כך מוקדם. עכשיו אי אפשר לדעת אם זה יישאר איתנו כמו גל חום הנוכחי, או שזה ייעלם ולחזור. בואו נחזור לעניין של שמואל התכנסנו. אנחנו הולכים לעשות שיהיה ניסוי, נכון, עם האיש הזה? המדוזה שנמצאת כאן, רק תסביר לנו אתה, את הפרשת הרעלים האלה, הן עושות כל הזמן כשמרגישות סכנה, איך זה עובד? המדוזה מצוידת באזרות ציד, החוטים שמאפיינים את החוטית הנודדת. נכון, אני אחזור אותם עכשיו. כן, החוטים האלה מצוידים בתאי צריבה קטנטנים, שכשהם באים במגע עם משהו שכל להיות טרף, הם משחררים את ה... כדי להעמם אותו ואז לאכול אותו ביתר קלות? זה הרעיון, ואז אם מדוזות מסתובבות במים ואיזשהו גל מפריד חלק מהזרועות ציד מהמדוזה עצמה, הן משייטות במים, והמים הצרובים שאנחנו מרגישים כשלא נוגעים במדוזה, זה נובע ממגע עם תאי הצבע האלה. אוקיי. עכשיו, גיא לא מספר לכם על החלק השני של הניסוי, וזה הזמן כן להגיד לכם אותו, כי זה חלק מאוד רציני. במידה וה... סליחה, אתם פה. במידה והניסוי שלך מקרה לא יצליח, אתה יקבל צריבה, אז בוא תספר לנו, דוקטור, איך מטפלים בצריבה כזאת מיידית? מיידית שוטפים את זה, שוטפים את זה עדיף במי ים מאשר במים תוקים, כי כששוטפים במים תוקים זה גורם לעוד תאי צריבה להתפוצץ. אז במי ים שוטפים את זה במי ים? כן, כן. אבל אתה נמצא בים שהרגע שורץ כולו מדוז, אז מה נגיד מתרחקים, אם נגעת במדוזה, אם נגע
אתה מתרחק ואתה שתף את זה עם האזור. יש עוד איזה מיתוס שמדבר על משהו אחר שצריך לשים... חומץ, שתן, כל מיני סיפורים, כן. אז גיא, תהיה מוכן. במידה ואתה מושע, להקט יומה אליך? שתמה. לא יקרה, בשיעור. בגדול שוטפים את זה, המיתוס לגבי חומץ ודברים אחרים, זה נכון אולי למדוזות באוסטרליה, פה בארץ זה כנראה לא תופס, הדבר הזה לא שונה מאשר מי ים או משהו אחר, הרעיון הוא פשוט למהול את ה... זה סוג אחר של מדוזות. אולי, אנחנו רואים פה בעבר שתיים, לי בעיניים הבלתי מודות שלי, הן מאוד שונות, זה שני זרים שונים? בעיקרון הם אותה מדוזה, אבל רק הם כמו סוג של בן דוד של המדוזה. לא, תראה, אחת שאתה אותם חוטים ארוכים שאני דיברת קודם של מדוזות האלה, והשנייה זאת בשמאל כרגע, או בעניין שלכם. אני לא כל כך יכול להגיד. שני חוטים. שני חוטים. שני חוטים נפלו לה כנראה. חוטים אחרי בזמן הצייד. השמאלית היא חסרת זרות צייד. הן זרות מהצוף, נכון? לא. ומה? הן זרות מפלנטון. תגיד תן לי פלנטון. אז כאילו תגיד את זה, יש את זה. היה זה כנראה. היה זה כנראה. מה שקורה. זה משנה שישר שרות אותו. יש, יש לך, מי הפתחת לך, מי הפתיח לך, מי... יש לה כל שבגים שמלוות אותם, ואתה אומר לצרוב. הופתח שלא תוכל לדבר. הדגים לא נצרבים, הדגים שמלווים אותם לא נצרבים, עד שאנחנו תופסים אותם, ואז כשהמדוזה בסטרס, משחרר את הרבה... אני חושב שהם לא חייבים בגיקים מכרח להגיד, אני חושב שהם תראו את זה לצרוב. זה הדרך. טוב, אוקיי, יאללה, בוא נצא. אני... אני אמרח את הקרם. טוב, אורי זוהמת. אורי זוהמת על הדם. הדם של אחד הוא מוצא. זה הקרם. מה שווה כל המילה שלנו, מבטיחים שאתה לא רואים. גם זה גם? אוקיי. בוא תמרח את זה. אוקיי. תמרח טוב גם טוב. תמרח גבוה, אני אצייע ככה, מה? אוקיי. בדרך כלל רצו למרוח לפחות 10 דקות לפני כניסה לים, כי... אז בוא נחכה יש לנו 10 דקות. אבל בגלל שאנחנו כבר מרחנו קודם קצת, אז זה בסדר. ואז אני אראשון ככה שאתה לראות שם, בסדר. באיזה יד מרחתי? בשמאל. אוקיי. אנחנו עכשיו יכולים לגעת במדוזה, בחוטים שלה, זה המקור הצורף, הנה הם על המקומות הכי רגישים ביד שלי. אתה נראה לי שמין וזה נראה לי מסכים. ואני לא מרגישים? יפה מאוד. אוקיי, בבקשה. יפה מאוד. היי, משהו למשפחה הזוגית, אתה למסור משהו כזה, אתה לא חושב? יש מי ים בצד שאפשר להיות שאתה פחות. היי, יש שיפות היד כבר. אבל תיגע במדוזה עכשיו. תודה, הנה, בסדר, טוב מאוד. כן. שום צריבה, שום צריבה, הנה, למה אתה נוגעת בי? שום צריבה, שום דבר. זהו, אנחנו ביום שישי, ביום שישי אנחנו מזמינים את כולם לחוף פולג. אתה רואה, דבר רגוע. לתף מדוזות, לחוף פולג בנתניה, אז כל מי שירצה לאכול גם, אז כמה שאתה עשית. אין, משוחד עין כותב לי שדג חי. ונכון, יש שם משהו? אתה רואה שם משהו? אנחנו לא רואים את זה. אין דאגה. אין דאגה. אורלי, צר לנו. אורלי. אורלי זה העולם. יכול להיות שאני בא לשאול אצלך אם לא רוצה שאני ניסה הביתה. תודה. חברים, היום מילה וחצי שאתה רוצה להזכיר אותנו בעניין המדוזה? בעניין המדוזה? יש דרך אגב, לפני שבועיים אני נתתי, גיליתי מדוזה חדשה שהגיעה ממצרים. כן, אני חושב שגיעה ממצרים. כי בדרך כלל מגיעים שם, מטל הסואץ. אוקיי. אז זאת מדוזה שכאן עדיין לא יודעים מי היא ומאיפה היא הגיעה, בעיקרון כאילו מאיזה משפחה היא, וכרגע היא נבדקת במעבדה. יש לך בית כבר עוד מנהל, אתה מחזיק אותם? לא, אני מחזיק אותם בתוך, בפריזר, כדי לשמור אותם. אבל זה לא יכול לשמוע שלמה. אוקיי, זה יכול לשמוע מסתכל, אז ככה זה. חיים בנבח. לא, מוצא את זה שמה, שלא יתבלבלו בלילה והוציאו את המדוזה ונעשו את זה על האש ביום שישי. יש כאלה, נכון? יש את הסוג של מאכלים מדוזה. כן, כן. יש את המדוזה, לא את המדוזה הזאת. אה, לא את זו? אני חושב לא דימה במזרח. חברים, תודה רבה. שואלים אותי, כמו שואלים אותי. אשתי, שזה... שואלים אותי, איפה קונים את המחשב הזה? לא בכל המקומות שאמרת קודם. יש מספר חנויות נבחרות וחנויות מתמחות בתחום הצלילה בדרך כלל והגלישה. אפשר כמובן ליצור איתנו קשר באתר שלנו של מנהל הטכנולוגיות ושם... איך עוד איזה שטוזק? זה נקרא סייפסי. סייפסי? סייפסי. סייפסי. ים בטוח. לא מרחתי טוב. יש נקודה לשאיזה דופק. פה סוף. יש ביקורת. פה סוף. או, יש בעוד. זה אני שומע. נכון.
מצבו של האחר. אני פרופיל להזיע. בואו נעבור לדלשי.